טוב, מחרומץ אותו ראשית, יושב ראש איגוד הליכות עולם, לא יודע אם אתם יודעים מה, תכף נגיד כמה מילים על כך, ותלמידים יקרים וחביבים. טוב, השיעור כאן היום, בעצם, כפי שאתם רואים, מצלמים אותו, זאת בעצם משתי סיבות. אנחנו עכשיו, כפי שאתם יודעים, לומדים מסכת סנהדרין, שהיא בעצם עוסקת, שנקרא בעזרת השם, פרשת משפטים, משפטי התורה וגם פרשת שופטים. בעצם כל התורה עוסקת בזה. כל מי שעוסק בלימוד גמרא, בעיקר בסדר נשים, בסדר נזיקין, אבל נכון, זה משפט עברי. החלוקה הזאת משפט עברי, קצת מלאכותי. גם נניח תפילין או ארכיים ויורדיה, זה גם משפט עברי. הכל משפט עברי. כל זה משפט עברי, משפטים אשר טסים לפניהם. וכיוון שעוסקים באמת סנהדרין, שזה דברים שקשורים לבית דין, לעדויות, דברים מהסוג הזה, אנחנו חיברנו את העניין הזה גם קצת לעורר עניין בדבר, בעזרת השם עוד כמה שעות נקרא את פרשת משפטים, אז הכרזנו ככה בחמ"ד שהשבוע הזה נגיש אותו לשבוע המשפט העברי, כל בית ספר, כל ישיבה יעשו איזה פעילות שהם רוצים, שקשורה לעניין, קצת להעצים את העניין. והזמנו לכאן לתת שיעור את הרב רצון ערוסי, מפני שאני לא יודע עד כמה אתם צעירים, בעזרת השם, תגדלו, תכירו את החיים קצת יותר רחב. אתם יודעים, משפט בארץ הוא לא על פי התורה, לא על פי הלכה. יש כנסת, חוקקת חוקים, בהתחלה עוד תסמכו על החוקה האנגלית, הטורקית, ובואו, בעצם יש לנו משפט ממתן תורה, שהתורה נתנה לנו, חשבוך נתנה לנו דברים, והסנהדרין, והמשנה, וגמרא, ורמב"ם, שולחן ערוך, ופוסקים, ופרשנים, והרב רצון ערוסי הוביל ומוביל, עדיין, במשך הרבה הרבה שנים, את העניין של המשפט העברי, יש לו בית דין ממונות חשוב מאוד, בית קריית אונו כאן הסמוכה לנו, ועמותה שעוסקת בעניין הזה, הליכות עולם כפי שהזכרתי, וכנס שכל שנה אני מרצה שם כמה שנים, כבר כמה שנים, רק לפני 3-4 שבועות היה הכנס האחרון, כל פעם לוקחים נושא ובאים דיינים, משפטנים, חוקרים, ואנשים שגם מקשיבים להרצאות הללו, רואים את זה בשידור גם מחוץ לגבולות מדינת ישראל. לעורר את העניין הזה שהתפילה שאנחנו פועלים, השיב השופטנו כבראשונה ויוצאנו כבתחילה, לא רק חזון ותפילה, אלא צריך גם להכין את התשתית, להכין את הקרקע לעניין הזה שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא השיב שופטנו כבראשונה ויוצאנו כבתחילה. אז אנחנו מכבדים אותו ומודים לו מראש, זמנו צפוף ועסוק, ופינה את הזמן שלו לתת לנו שיעור בסוגיות הללו של דברים מעשיים, בעקבות מה שלומדים בגמרא פרק שלישי, כאן פרק זה בורר, פסולי עדות בבית הדין בזמן הזה. הרב רצון, בבקשה. ברשות ידידי ראש הישיבה, השם ישמור וחייהו, שמי הרשימה בתור שנותיו בנעימים, שיגדיל תורה ויאדירה וירבה עוד יותר לתלמידים, כי אתם דור המחר של עמנו. כבוד ידידי היקר הרב זולדן, אשר באמת מזכה את הרבים במפעל העצום הזה שהייתי מגדיר אותו נר לאחד, נר למאה, נר למאות, נר לאלפים ולרבבות, זו הדרך העולה בית אל. אסור שדברים אשר לומדים כאן בישיבה הקדושה הזו יישארו אך ורק נחלתם של התלמידים שזוכים לשמוע את הדברים, אלא יש צורך שרבים רבים מבני עמנו ישמעו את הדברים, והואיל והקדוש ברוך הוא ברוך שחלק מחוכמתו לבשר ודם, ויש טכנולוגיות עצומות ואפשר להגדיל תורה ולאדירה באמצעות שיעורים ואתרים, אז באמת זה לברכה להפוך את השיעורים האלה לשיעורים לרבים. כבוד הרמים, והשם ייתן לכם הרבה כוח לעשות חיל, אתם אבותם של התלמידים, כל רב הוא אב, ואחרונים אחרונים יקרים, חביבים, הלא אתם התלמידים היקרים. אני מבין, לפי מה שאמר לי הרב זולדן, שברוך השם, כבר למדתם במסכת סנהדרין, מדף כ"ד עמוד ב' עד דף כ"ז עמוד ב', כך שאנחנו נלמד היום שיעור משותף, בזכות זה שאתם כבר ברוך השם את התשתית של התלמ"ת. אוקיי, נשתדל. יש חלק שילמדו ממחר. יתחילו מכאן. בסדר, לא משנה.
אין דבר. על כל פנים, אני רוצה להקדים הקדמה שיש שתי שיטות בלימוד הגמרא. יש הרבה שיטות, אבל באופן כללי וסכמטי יש שתי שיטות. יש שיטה שהיא ללמוד גמרא בעיון ובפקיעות, כשהמטרות של הלימוד הזה הן א', ללמוד את תוכנה של הגמרא, כי תוכנה מאוד מאוד חשוב, ודבר שני, ללמוד איך ללמוד, כי לא כל הזמן אתם תשארו כאן בישיבה, והראש ישיבה והרמי מעוניינים להקנות לכם את הכלים שבעזרת השם יתברך תדעו להחזיק גמרא וללמוד גם בלעדי הרמי. ודבר שלישי, לא פחות חשוב, זה החריפות, העיון. באמת, אחד הדברים הנפלאים שיש בתלמוד זה שהוא מצליח להכשיר אותנו לגאוניות יהודית. ואני מתבטא בביטוי הזה, כי לא אחר מאשר בן גוריון אמר, זה הג'ניוס היהודי. זה הגאוניות היהודית. והיום, כבר אפילו בקוריאה מכירים בג'ניוס היהודי, ואפילו בירדן. וכך. הקופרים, זוהי שיטה אחת, אבל יש שיטה בפשטות, בלי עיון, אלא הבנה פשוטה, תוך צמידות למקורות הלכתיים, הרמב״ם, שולחן ערוך, כדי לדעת את הגמרא הלכה למעשה, וזה דבר חשוב מאוד. אבל יש שיטה בתוך השיטה הזו, שלומדים את הגמרא על בסיס אירוע מסוים. מציגים איזשהו אירוע, ומנסים לדעת איך להתמודד עם האירוע הזה מתוך המקורות התלמודיים. ברור שלגיל כזה קצת קשה לבוא לתת אירוע ולומר להם, רבותיי, בואו נסחר בים התלמוד ונמצא את הפתרון. אבל כיוון שברוך השם, רובכם למדתם מכ"ד עד כ"ז עמוד ב', אנחנו נציג כאן אירוע מסוים, בהנחה שבעזרת השם יתברך, תוך שאנחנו נקרא את מה שצריך לקרוא, נפנה אתכם מה שצריך להפנות אתכם, נוכל לאט לאט להתמודד עם העניין הזה. כמובן, המטרה שלי הכוללת היא, כיוון שהסוגיה הזו עוסקת בעניין פסולי עדים מחמת עבירה, אז אנחנו רוצים להבין את העניין הזה של עדים פסולים, עדים כשירים, זה ברמה הכללית, ובוודאי ובוודאי בעניין הזה של פסולי עדים מחמת עבירה, על ההתפצלויות השונות שיש בתוכם, וגם מה עושים בימינו. זו את כל התורה כולה, בתקווה שנוכל לעשות את זה בתוך 45 דקות, אבל לא עליך המלאכה לגמור. האירוע הוא כדלקמן. ברוך השם, אני יכול לצאת מתוך הנחה, שהנה יש לי כאן שלושה תלמידים. מה שמך? מיכאל. אלחי? ואתה? מיכאל. מיכאל? ואתה? שמחה. איך? שמחה. שמחה. אז הנה, אלחי, מיכאל ושמחה, הם בית דין. בעזרת השם כולכם תלדי אני בישראל. אתם בעדים, מגיעים בפניכם שניים, ראובן ושמעון. ראובן תובע, שמעון נתבע. וראובן אומר לכם, כבוד הדיינים, עברתי ברחוב, ושמעון היכה אותי וחבל בי עד זוב דם, וגם קרע את בגדיי, ואני תובע תביעה נזיקית בגין החבלות שגרם לי, וגם שהוא קרע לי את בגדיי. ושמעון אומר בפניכם, שמעון הנתבע, אומר בפניכם, הוא התחיל. כל מה שעשיתי הוא להגן על עצמי. שמעתם את הטענות והמענות, הן פשוטות למדי. כמובן, מטבע הדברים, מה אתם כדיינים תדרשו מהם? איך? להשלים. מה זה להשלים? שימשיכו באקשן הזה. איך? שרה. יפה. נכון מאוד, הוא כבר למד מסכת סנהדרין שיש מצווה לפצוע, שיש חשיבות גדולה מאוד להגיע לפשרה וכו'. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. מה זה פשרה? זה השלום והאמת אהב. האמת זה הדין. והשלום זה הפשרה. אין אפשרות להגיע לשלום אם לא מכירים את האמת. מה עליכם לדעת כדי לדעת איפה האמת? שאם תצטרכו לעשות פשרה, תעשו מאוחר יותר. אבל כדי לברר את האמת, מה אתם תדרשו? עדים. עדים, הוכחות. יפה מאוד. עדים, מצוין.
האירוע אירע, רבותיי, בפני מסעדה, בצוהרי יום. באותה מסעדה יש עדיין שלטים של הרבנות הראשית. הוסר ההכשר מעל המסעדה הזו. בעל המסעדה הזו מאכיל לבלות וטרפות. כל מי שיוכל שם ייזהר על נפשו וכו' וכו'. ויושבים שם באותה מסעדה, באופן קבע, אנשים בטלים במלאכה, כל הזמן משחקים שש בש על כסף. עכשיו, הנה רבותיי, מגיע אליכם ראובן, ואומר, תשמעו, כבוד הדיינים, אני רוצה שנזמין את בעל המסעדה כעד, והוא מוכן לבוא לעיד, ואת אחד המשחקים שם בשש בש, וגם הוא מוכן לעיד. כמובן שעכשיו אנחנו רוצים לדעת אם הם קשרים לעדות או לא קשרים לעדות. הייתי מאוד שמח, אבל קיבלתי הנחיות שאנחנו גם בגלל המצלמה וגם בגלל קוצר הזמן נקצר. שימו, אני קורא את מה שאתם יודעים, אז כך שאין בעיה. דף כ"ד עמוד ב', שם נמצאת המשנה בפרק שלישי מסכת סנהדרין. כתוב שם כך, ואלו הן הפסולים, המשחק בקוביה והמלווה בריבית ומפריחי יונים וסוחרי שביעית. אמר רבי שמעון, בתחילה היו קוראים אותן אוספי שביעית, משרבו האנסים חזרו לקרותן סוחרי שביעית. אמר רבי יהודה, אימתי? בזמן שאין להם אומנות אלא הוא, אבל יש להם אומנות שלא הוא, כשרים. כלומר, המשנה עוסקת בעדים שפסולים להעיד מחמת עבירה. אקדים הקדמה, לפני שאשאל אתכם ונתקדם. אקדים הקדמה. זה ברור, כמו שאמרתם, זה דבר ברור. שום שופט, שום דיין לא יוכל לשפוט בלי לקבל ראיות. והראיות הטובות ביותר זה העדים שראו במועניהם ואומרים מה הם ראו. אגלה לכם סוד, במשפט הכללי, כפי שאמר הרב זולדן, שם לא בודקים מי כשר מי לא כשר. יכול להעיד אפילו הבעל דין על עצמו. ואין אצלהם עניין של כשרים או לא כשרים. אלא השופט שומע והוא בשיקול דעתו קובע אמין או לא אמין, מדויק או לא מדויק. והבסיס הזה הוא פוסק, אבל אין אצלם כלים. לא, מה זאת תורת ישראל אומרת? לא, לא. יש כללים. יש עדים כשרים לעיד, מבחינה הלכתית, ויש הלכות הקובעות מי כשר מי לא כשר, ואנחנו בעזרת השם ניכנס להבין גם את ההיגיון שיש בעניין הזה, אבל לאט לאט. אז כאמור, יש הלכות אשר קובעות מי כשר ולא כשר, והיה. אם יש לך שני עדים כשרים, לבית דין השלושה שלנו, אם אכן באמת יהיה לכם שני עדים כשרים, התורה מחייבת אתכם על פי שני עדים, יקום דבר, לא על פי שיקול דעתכם. אם באמת ראיתם שהם עדים כשרים, ואם באמת הדברים שלהם מדויקים, אין סתירות פנימיות וכל הדברים האלה, התורה אומרת, על פי שני עדים יקום דבר. אבל, כאמור במשפט הכללי, הכל על פי שיקול דעתו של השופט. מהו החיסרון שיש במשפט הכללי? זה נקרא, ויגלה לכם סוד, בעזרת השם אתם תגדלו ותבינו, זה נקרא שפיטה סובייקטיבית, מאוד אישית. היא משתנה מהשופט של היום לאותו שופט מחר, תלוי במצב רוחו. עד לכך. ואין לומר שזה משתנה משופט א' לשופט ב'. אבל בתורת השם זה לא כך. יבואו לבית דין סנהדרין בקריית אונו, כמו שאמר הרב זולדן, או לבית דין בבני ברק, או לכל בית דין. כיוון שיש לנו כללים, מי כשרים מי לא כשרים, וכיוון שההלכה מחייבת אותנו, על פי שני עדים יקום דבר, פחות או יותר, יש כיוון כללי עקרוני, אחיד לכולם. ולכן הצדק מונח איפה שבאמת השפיטה אינה סובייקטיבית. ולכן משפט התורה הוא המשפט היותר אמיתי, יותר מדויק. יפה? אז עכשיו, כיוון שכך, בואו נתחיל לדון הלכה למעשה. בית הדין אומר, אוקיי, תביאו אותם ונראה. והנה, מתברר, בעל המסעדה, הוא מאכיל נבלות וטרפות.
לפי הרבנות, הוא מאכל לבלות וטרפות, ואחד מהם משחק בקוביה, דיין משחק בששבש על כספים. עכשיו בואו נלך מן הסוף להתחלה. מה משחק בששבש, ואחר כך לבעל המסעדה. ואני רוצה לשאול אתכם, האם זה שמשחק בששבש על כספים פסול לעדות או לא פסול לעדות? האם בית הדין יקבל את העדות שלו או לא יקבל את העדות שלו? בצורך העניין, כדי להקשות עלינו, בעוונותינו המרובים, נמצא גם משחקים בששבש עם כיפה. טועים, מסכנים. אם הם היו לומדים כאן בישיבה כאן, ואחר כך עוד הולכים לישיבת הסדר, הם יודעים, זה לא הולך ביחד. אבל מה לעשות? יש כאלה שטועים. אז הוא מתייצב עם כיפה, והוא רוצה להעיד. האם הוא כשר או לא כשר? ובכן, בואו נסתכל. שוב, יש לנו כאן שתי שיטות לכאורה בגמרא, דף כ"ד עמוד ב', נאמר ככה, משחק בקוביה, כך נאמר במשנה. אתם מסכימים שמשחק בקוביה זה כמו ששבש? מה לי קוביה? מה לי ששבש? בדיוק, אותו דבר, כן? אז אם כן, איפה? בואו נראה. מה נאמר? משחק בקוביה, מה עם כעבד? שואלת הגמרא, רגע, מה הפיסול שלו? מה, אסור לשחק שחמט? אסור לשחק ששבש? למה לא? רק רגע, הוא אמר, זה אחד הדיינים. הוא אומר, מה אמר? בואו נשמע, נאמר ככה. משחק בקוביה, מה יקעבד? אמר רמי בר חמא, משום דהב האסמכתא. והאסמכתא, לא קניה. לא יודע מה זה. תכף נראה את רש"י. רש"י לא שיעם. אי אפשר לזוז בלי רש"י. עוד מעט נראה. והאסמכתא לא קניה. רב ששת אמר, כל כי היה גבנה, לא באסמכתא היא, אלא לפי שאין עסוקין בישובו של עולם. מהי ביניו? איכא ביניו, דגמר אומנותא אחריתא. וכולי וכולי. עכשיו, נלך לרש"י. רש"י הושיעם, בבקשה. מה זה אסמכתא? מה זה אסמכתא? אומר רש"י, היינה, דבר דאינו נותן לו מדעתו, אלא סומך על דבר שאינו. וסבור שהוא יכול לנצח, ופעמים שמנצחין אותו. אומר רש"י, מה זה אסמכתא? הוא סומך על משהו. שאולי באמת הקוביות האלה שהוא מגלגל, אולי יצאו במספר המתאים לו וינצח, ואז הוא יזכה בכסף. אבל לפעמים זה לא הולך, ואז הוא מפסיד. ואז כשהוא מפסיד את הכסף שלו, מה אתם אומרים? הוא נותן את זה לידידו בנפש חפצה או בכאב? הוא נותן את זה בכאב. זאת אומרת, יש גמירות דעת, כך מגיע לך, עבדת. אתה פועל, עבדת, מגיע לך, לא, הוא חורק שיניים, הוא חורק שיניים. זה גזל ממש, מה אתם אומרים? כן. לא בדיוק, עבר גזל. כן, עבר גזל, לא לגמרי, בסדר, לכן הוא פסול. כאן המקום להעיר הערה מאוד מאוד מאלפת. פשוט, בעזרת השם, כבר יש לנו שלושה דיינים, עד סוף השאלו לנו הרבה דיינים מכם. בואו נראה תוספות. תוספות דיבור המתחיל, כל כי היה גבנה. למה אסמכתא היא? פרש הקונטרס זה פ"ה. פרש הקונטרס, דהכא דמי אסמכתא, כגון אם עוביר ולא עבד, אשלם במתווה, וכן משליש את שטרו, דקט פשוט, דכל הנה סמך אדעתה, וסבור הוא שזה בידו לעשות. אומרים התוספות דבר מאוד מאוד הגיוני. אתה יודע מה זה נקרא אסמכתא? בוא אני אגיד לך. בא אדם, ראובן נקרא, לצורך העניין, הוא אומר לשמעון, תראה, ברוך השם, יש לך שדות, יש לך כרמים, מרוב שיש לך, אין לך זמן להתעסק איתם. ואני מרוב שאין לי כלום, יש לי כוח אדם, הכוח שלי. בוא אני אעבד לך את המטעים האלה, ואני אתן לך חצי. מהיבול יש לך, וחצי יש שלי. פר? בוודאי זה פר. זה לא מפסיד, וזה מרוויח, ויכולים להתפרנס. עכשיו, אומר לו בעל המטעים, תשמע, אני מוכן להיכנס איתך להסכם כזה, אבל אני מכיר בנדיטים, סליחה על הביטוי, מה הם באים ועושים?
באים ולוקחים את המטע, כאילו יעבדו. מעבדים אותו קצת קצת, לא מתאמצים. וכל יבול שיביא, חצי חצי. ואז יוצא בעצם, הם לוקחים יבול שהקדוש ברוך הוא נתן לטובת בעל המטע, והם לוקחים ממנו. אני לא מוכן לדבר כזה. אז הוא אומר, שמע, בוא נעשה סעיף סנקציות בחוזה בינינו. אם אוביר, אם אני לא אעבד את המטע הזה, אני אשלם לך סכום כזה וכזה, סכום ענק. אם ככה, נחה דעתי. אני מוכן להיכנס להסכם כזה. אומרת הגמרא, סליחה, פוז, לא משחקים, שברו את הכלים. הרי האדם שעושה סעיף סנקציות כזה, מה אתם אומרים? הוא באמת מתכוון לשלם? או הוא חושב שלא יגיע לסעיף הזה? הוא לא מתכוון לשלם, כי הוא חושב שלא יגיע לזה. לכן סעיף סנקציות, שהוא לא הגיוני, שהוא מוגזם, זה נקרא אסמכתה. וכל ההסכם נופל, כי אין לו תוקף. כי אין לו תוקף. אומרים התוספות, זה נקרא אסמכתה. לא מה שאומר רמי בר חמה, אם משחק בקוביה, אלא זה נקרא אסמכתה. לא משנה מה שהתוספות אומרים ומחלקים בין זה לבין זה, אבל קודם כל שתדעו, שדברי התוספות אמרו דברים חשובים מאוד, שמשמשים אותנו לא פעם, בין טובעים ונטבעים שמביאים לנו, הסכמים ביניהם. הנה, קניתי ממך דירה, כל מי שיפר את ההסכם משלם 10,000 דולר או 50,000 דולר. וזה לפעמים סכום מאוד מאוד מוגזם, שלא שווה אפילו את מה שהם עשו את ההסכם ביניהם. זה נקרא סעיף לוקה באסמכתה. כל ההסכם יכול ליפול כתוצאה מכך. אז כך שתדעו שיש מה שנקרא בעולם ההלכה אסמכתה לא קניה. זו מחלוקת אם אסמכתה קניה או לא קניה. אבל רמי בר חמה אומר, אסמכתה ממשיכת בקוביה זה סוג מסוים של אסמכתה, לא קניה, זה אבא גזל, לכן הוא פסול. מה רצית? מה שאמרת עם ההסכם שעושה מי שמאבד את הסודות, אז פסול לפי ההלכה? לפי הדעה הזו כן, הוא פסול. כיוון שהוא סומך את דעתו שלא יגיע לכך. זה תלוי לפי השיטות השונות, מה זה אסמכתה, ואם בסופו של דבר נפסקה ההלכה עם אסמכתה קניה או לא קניה. ברור? עכשיו נשים לב. יפה. עכשיו, לעומת זאת, מה רב ששת אומר? כל קיהי גבנה, כך אומר רב ששת, זה לא אסמכתה, כל קיהי גבנה. ואז אומר רש"י, הנה נוכל עכשיו להיות יותר חכמים, תראו כמה רש"י חכם גדול גדול, ומחכים אותנו מאוד מאוד מתורתו. כל קיהי גבנה לאו אסמכתה היא, ואיך אדם מאסמכתה? כגון, דאם אוביר ולא אעבד, אשלם במטווה. אומר רש"י, מה זה נקרא אסמכתה לפי רב ששת? כשהוא באמת חושב לא לקיים את זה, כיוון שהנה הוא סומך שהוא יקיים את החוזה ולא יצטרך להגיע לסעיף סנקציות. זה נקרא אסמכתה. אבל דבר שלא תלוי בו, אומר רש"י, דבר שלא תלוי בו, אלא תלוי בג'ולות, תלוי בקוביות, במספרים שהתגלגלו. זה לא גדר של אסמכתה, כך אומר רב ששת כנגד רמי בר חמה. כך אומר רש"י, הנה, אוכגון. משליש את שטרו וכולי, וסמיך על לא דבר, דסבור, כל זה בידי לעשות. ומרשע של המשנה, כי מתניתין, הדעת דלא יאהב ללה אסמכתה, כמתנין, דטועה וסבור, לא יבוא לידי כך. אבל האחה, כאן במשנה שלנו, לא סמיך עמידה, על מה הוא יכול לסמוך? על הקוביות המתגלגלות? דהה לא ידע, היא נצח, היא לא נצח. כלומר, יש כאן מחלוקת עקרונית בין רב ששת ובין רמי בר חמה. מה זה נקרא אסמכתה? האם משחק בקוביה זה גדר אסמכתה או לא? רמי בר חמה אומר, זה בגדר אסמכתה ולא קניה. רב ששת אומר, לא, זה לא בגדר אסמכתה, ולכן רב ששת אומר, אתה יודע מתי באמת הוא יתפסל? אם אין לו מלאכה, אלא רק המלאכה הזאת. אז הוא יהיה פסול. יפה. בואו נעשה קולקשן. כבוד הדיירים, המשחק בקוביה הזה, הששבש הזה, תפסלו אותו לדין או לא תפסלו אותו לדין? מה תחקרו? אם יש לו מלאכה אחרת. אם אין לו מלאכה אחרת, אז הוא יהיה פסול, ואז הוא נופל. רמזתי לכם בתחילת האירוע, בטלים המלאכה ומשחקים כל הזמן בזה, שלכאורה הוא פסול. אבל מה? בואו נעשה, נעיין קצת ברמב"ם בשולחן ערוך. נראה אם הם עושים לנו את החיים קלים או לא קלים. כי לנו, אנחנו יודעים שיש שתי שיטות בגמרא, ותראו מה אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר את הדברים הבאים. הנה,
בפרק עשירי מהלכות, בפרק עשירי מהלכות עדות, אומר הרמב״ם את הדברים הבאים. הנה, שימו לב, הלכה י"ב, אומר הרמב״ם כך, וכן מפריחי יונים ביישוב פסולים מפני שחזקתן שגוזלים יונים של אחרים בחינם, וכן סוחרי שביעית והם בני אדם שיושבים בטלים, וכיוון שבאה שביעית פושטים ידיהם ומתחילים לשא ולתן בפירות שחזקת אלו שהן עושים פירות שביעית ועושים בהן סחורה. והלכה י' ג' שנוגעת לנו, וכן המשחק בקוביה והוא שלא תהיה לו אומנות אלא היא. מי אומר שלא תהיה לו אומנות אלא היא? רב ששת, לא רמי בר חמה. אבל שימו למה אומר הרמב״ם בהמשך, הועיל ואינו עוסק ביישוב העולם, הרי זה בחזקת שאוכל מן הקוביה שהיא אבק גזל. אז הרמב״ם מזכה שטר, אבית רב, הוא מזכה את השטר לשניים, גם לרב ששת וגם רמי בר חמה, גם בגלל הגזל וגם בגלל שאין יישובו מן העולם. ולא בקוביה בלבד אמרו, אלא אפילו בקליפי אגוזים וקליפי הרמונים. כלומר, לא תחשוב רק קוביה, זה יכול להיות ששבש, יכול להיות כל סוג משחק מהסוגים הללו. אבל הרמב״ם אומר, גם משחק בקוביה וגם אין לו מלאכה אלא זו. למה? כי הרמב״ם אומר, הרי זה בחזקת שאוכל מן הקוביה, הוסיף את המילים, שאוכל מן הקוביה, שאוכל ממה שהוא מרוויח מהמשחקים האלה, שהוא אבק גזל. יפה. עכשיו בואו נסתכל. גם השולחן ערוך פסק כמו הרמב״ם, כך שזה מקשה עלינו את החיים. אבל מאיר הספר, מאירת עיניים, בסעיף קטן ת' על שולחן ערוך, חושן משפט, סעיף, סימן למד ד', סעיף ת' ז', שם מביא מרן את המשחק בקוביה. אז אומר הספר מאירת עיניים דבר מאוד מאוד מושכל. הוא אומר ככה, מכל מקום, לא הבא נפסל בזה, כיוון דאינו, אלא אבק גזל שהוא מדרבנן, ולא נפסל ממנו. כלומר, אם זה אבק גזל שהוא מדרבנן, מה פתאום שנפסול את האדם בגלל דבר כזה? מה פתאום זה? מה, עד כדי כך בגלל אבק גזל? אלא הוא אומר ככה, אלא אם כן, שימו לב טוב, ביש לו הנעת הגוף מזה. או כמו שכתב מורם, כלומר, הרמה, בסעיף ג' משומחת בעינה נמה שלא יהיה לו אומנות אלא הוא, אלא הוא. כלומר, אם אין לו אומנות אלא המשחק בקוביה, הוא אומר הרמב״ם, ואוכל מן הקוביה ממה שהוא משחק, אז האדם הזה, בעיה, בעיה קשה מאוד. מדוע? הוא נהנה מאבק גזל. אם האדם רק חשוד באבק גזל ואין לו הנאה אישית, עוד אי אפשר לפסול אותו. אבל יש לו הנאה אישית, הוא מתפרנס מזה, אוכל מזה. אז במקרה כזה צריך לפסול אותו. זה הצירוף של שיטת רמי בר חמה ורב ששת שעשה הרמב״ם וכן מרן השולחן ערוך. ואז הוא אומר דבר מאוד מאוד יפה. אנחנו צריכים לבדוק מה יהיה אם יש לו עוד מלאכה. אבל המלאכה הזו לא מספיקה בשביל הפרנסה שלו. והוא הולך להימורים, כמו שאתה השתמשת ואמרת שהוא מאמר, מתוך תקווה שבהימורים הללו הוא משלים את הכנסתו. גם בזה הוא ייפסל. כי מאחר והמלאכה שיש לו איננה מספקת פרנסתו, והוא מתעסק עם ההימורים כדי להשלים את פרנסתו, הוא נהנה מאבק גזל והוא פסול. לפי זה, רבותיי, בית הדין, כל בית הדין, יבדוק. אם אין לו מלאכה לגמרי, והוא רק מתפרנס מההימורים הללו, תכשירו אותו או לא תכשירו אותו? לא, תפסלו אותו, כי הוא נהנה. נניח שיש לו מלאכה אחרת, אבל הוא לא מתפרנס לגמרי ממנה, והוא משלים את פרנסתו מההימורים. תפסלו אותו או לא תפסלו אותו? תפסלו אותו, כך זה יוצא מתוך מה שלמדנו עד עכשיו. אלא שכמובן, אנחנו רוצים לדעת
ריבונו של עולם, מה הקשר? למה לפסול אדם כזה? למה לפסול אדם כזה שהוא יושב ומהמר? בגדיל, מה? בגלל זה הוא כבר אדם לא אמין? מי אמר שהוא לא אמין? עכשיו שימו לב. יש את המאירי, אני אקרא לכם את המאירי, אבל לפני כן, קודם כל נקרא דברים מאוד מאוד חשובים שהרמב״ם כתב, כדי שתראו מה זה נקרא החינוך שאנחנו כאן מתחנכים, מיד כאן מתחנכים בישיבות. תשמעו, אומר הרמב״ם בעניין זה של כל אלה שאין להם מלאכה אחרת, רק את הדבר הזה. אז הוא אומר כך, זה פירוש המשנה, סנהדרין, פרק שלישי, ההלכה, הלכה ג', אז הוא אומר ככה, ונאסר זה מפני, כלומר נאסר לקבל עדות של משחק בקוביה, מפני שהוא מתעסק בעסק שאין בו תועלת ליישוב העולם. ביסוד הוא בתורתנו, שימו לב מה זה התורה שאנחנו מתחנכים לאורה באשרינו, שאין ראוי לאדם, להעסיק את עצמו בעולם הזה, אלא באחד משני דברים. או בחוכמה, כמו שאתם מתעסקים כעת, להשלים בה את עצמו, או בעסק שיועיל לו בקיום העולם. כלומר, נניח שיש ביניכם, כאלה חבריכם, שלא לומדים בישיבה כמוכם, אבל הם לומדים מקצוע, באמת הם פרודוקטיביים, ובונים את העולם. יש איזה פן חיובי? הלוואי שהיו לומדים גם זה וגם זה. ישיבה מקצועית, ישיבה תיכונית, גם זה וגם זה, הלוואי, אבל לא כולם. אז לפחות הוא מתעסק בישובו של עולם, זה כבר תועלת. כגון אומנות או מסחר, וראוי למעט בזה ולהרבות בראשון. כלומר, גם אדם שמתעסק בעניין של קיומו של עולם, מקצוע, מה שנקרא דיפלומה, מקצוע, זה ישובה של עולם וזה פרנסתו של האדם. אומר הרמב״ם, צריך למעט בזה ולהרבות בחוכמה. להרבות בראשון. כמו שאמרו, הביא מעט עסק ועסוק בתורה. מה יוצא? לפי הרמב״ם, למה האדם כזה הוא פסול? הוא לא הולך בדרך התורה. התורה מתווה לנו דרך חיים אחרת. עדיין קצת קשה לנו, אנחנו, לקבל את ההבנה הזו. המאירי על הסוגיה הזו. נכון, נכון. המאירי, איך קוראים, מרחיב את הדיבור על העניין הזה, בכך שהוא אומר דבר מאוד מאוד מעניין. הוא אומר ככה, שאדם כזה, הוא פשוט מנסה לכתוב את ה... לומר לכם את דבריו, שהאדם אשר הוא עושה, משחק בקוביות וכאלה דברים, הוא תחמן. לא יכול להיות שהוא לא יתחמן. כי אדם אשר מקבל כסף בקלות, אז קל לו לקחת גם כסף מאחרים ולצער אותם, אומר המאירי. כי הוא לא עובד בשביל לקבל כסף. מי שעובד ומתאמץ בשביל לקבל פרנסה, יודע להעריך מה זה כסף. מי שבא לו הכסף בקלות, הוא גם סוחב כסף בקלות בבני אדם. ולכן הוא לא אמין. זה תמצית פחות או יותר דבריו של המאירי. יפה מאוד. עכשיו רבותיי, לאור הדברים האלה, בית הדין כנראה יפסול את המשחק בקוביה לאור הנתונים. כן, בבקשה. יש לי שאלה גם באמת שאמרנו קודם, שאם הוא מתפרנס לא מספיק, כי מתפרנס לא משלים את ההכנסות בעזרת שימורים, אז הוא נפסל. כן. מה קורה אם הוא מתפרנס מספיק? אבל הולך להימורים לא בשביל משחק, אלא כדי להשיג כסף כדי לשרג, למשל לחופשה בחול או זה. יפה, לפי הספר מאירת עיניים, אנחנו רואה, אם מדובר כאן ברמת חיים שהיא בעצם הסטנדרטית, והוא משלים את רמת החיים הסטנדרטית, הוא עדיין מפסל. אבל רגע, אני משיב לך, אני שמעתי אותך. אבל אם מדובר בדברים שהם מעל רמת החיים הסטנדרטית, פינוקים וכאלה דברים, אז הוא לא ייפסל, הוא לא נוהג כהלכה, בוודאי שהוא לא נוהג כהלכה, אבל עדיין אי אפשר לפסול אותו.
ברור? זו תשובה לשאלתך. עכשיו רבותיי, כן בבקשה? מי קובע מה זה הרמת חיים הסטנדרטית? כבר יש בית דין, בית דין בתוך עמו יושב, חוקר ודורש ורואה מה באמת, איך בני אדם מתקיימים, באיזה רמת חיים או לא, והוא קובע מה בעל חייב לאשתו לפי רמת חיים, זה מעשים שבכל יום. כן, בבקשה, אני רואה שהשאלות כאן פורחות, בבקשה. אם מישהו מהמר לשם המשחק, כאילו הוא מהמר בזה בשביל משחק, נגיד, והאימור בשביל שישחקו חזק. כן, זאת אומרת, יש לו מלאכה, יש לו פרנסה, הוא רק משחק בשביל הכיפיות, רק מה עם כסף. אז הוא לא בסדר, הוא לא מתנהג כהלכה, כמו שאמרתי, אבל עוד לא נפסול אותו לעדות, ברור? ובכן רבותיי, בוא, דקה, נתקדם, אחר כך ניתן גל שני של שאלות, אם מספיק. עכשיו שימו לב, אז התעסקנו כבר עם אחד, הורדנו אותו. נשאר לנו בעל המסעדה. מה אתם אומרים? פסול או כשר? פסול. בואו נלך רבותיי לגמרא. דף כ"ז עמוד א', כ"ז עמוד א'. הנה, בבקשה. תסתכלו בבקשה. בדף כ"ז עמוד א', בערך באמצע העמוד, נאמר ככה, בשליש העליון. מומר אוכל נבלות לתאבון, דברי הכל פסול. להכעיס, אביי אמר פסול, רבא אמר כשר. מה זה נקרא מומר אוכל נבלות לתאבון? אומר רש"י, נלך לרש"י, שוב, בלעדי רש"י אנחנו מתקשים לזוז. בואו נראה, מומר אוכל נבלות לתאבון, דברי הכל פסול, מה אומר רש"י? דכיוון דמשום ממון כעבד, דהא שכיחא בזול תפה, מדהתרא הוה ליה קרשא דחמס, ופסול עדות. נגלה סוד. למעלה בגמרא, בגלל שקוצר זמננו, אז אני פשוט מגלה, למעלה בגמרא, יש מחלוקת בין רבא ובין אביה, על תשת רשע את חמאס. כלומר, אומר אביי, מתוך הפסוק הזה אני לומד שני דברים. אל תשת רשע את, רשע שהוא עבריין. ובכן, אז כאמור רבותיי, יש עבריין שעושה עבריות, לא ממוניות, לא ממוניות. אומר אביי, הוא פסול, אל תשת רשע את. מה עם חמאס? חמאס, אומר אביי, זה עוד פעם, עוד נישה. שאם יש לנו עד שהעבירות שלו הן ממוניות מחמת חמדת ממון, עומדת הממון של הזולת, הוא פסול מחמת הדבר הזה. יפה. אומר רבא, לא, כל הפסוק הזה לא נאמר, אלא עד שנפסל מחמת חמאס, לא מחמת רשעות ועבריינות. אז עכשיו רש"י כנראה רוצה לתאם את הסוגיה גם לפי רבא, כי שניהם מסכימים שמומר אוכל נבלות לתיאבון פסול. אומר רש"י, כי אדם שמוכר נבלות ואוכל נבלות זה יותר בזול. ועכשיו אני אגלה לכם סוד. עוונותיי גילו לכם שאני חבר מועצת הרבנות הראשית, בעוונותיי, ועוד עוון שאני רב עיר קריית אונו. ואז למה אני אומר בעוונותיי? זה לא דבר פשוט. באים ואומרים לי, תשמע, החנות הזו שאתה נותן לה הכשר, האטליז הזה, הוא מכניס נבלות וטרפות. וואי, איך הוא מכניס? יש לנו מפקח. אגלה לכם סוד, אגלה לכם סוד. בפשיטות של הרבנות הראשית לישראל, בעזה, כשעזה היה מותר להיכנס לעזה, אפשר היה להיכנס לעזה, וכן במקומות יישוב ערביים כאן בארץ, מצאו שם, שהערבים העובדים כאן בישראל, מצאו להם שם פלומפות של מהדרין, של כשר, והם מסלפים, לוקחים את הבשרים ומדביקים פלומפות כאלה, יש להם מאגר עצום, ואז כיוון שהבשר נבלות וטרפות הוא בזיל הזול, והבשר הכשר הוא ביוקר, הם מוכרים אותו לבעל חנות בזיל הזול, אז יש לו תיאבון להרוויח ממון, והוא קונה את זה, מה אכפת לו שהוא משקר את האחרים בענייני כשרות, מוכר לאחרים גם כן יחסית בזול, אז יש לזה ביקוש, וכך נכשלים בני אדם בענייני כשרות, בענייני כשרות. אומר רש"י, זה נקרא מומר שאוכל נבלות לתיאבון, חמדת ממון. כיוון שהוא חומד ממון בדבר הזה להרוויח בזול, לכן הוא פסול לעדות, גם לפי רבא. רבנו חננאל
אומר את הדברים הבאים, רבנו חנאל. הוא אומר, מה זה נקרא אוכל נבלות לתאבון? הוא אוכל בשר לתאבה, פשוט יש לו תאבה. אלא מה? הוא אומר, כמו שהוא אוכל בשר לתאבה, אז כך הוא יהיה קרוב לחמדת ממון. הוא יהיה קרוב לחמדת ממון. רבנו חנאל פשוט מתאמץ לתת רציו, היגיון, למה לפסול את העבריין הזה שהוא אוכל נבלות לתאבון? אז הוא אומר, היום הוא אוהב את זה, מחר הוא אוהב את הממון, כמו שהוא מהר ללכת לקחת ממון שאינו שלו, כך היא מהר גם כמו שהוא מהר לאכול דבר שאסור לו, רק בגלל שהוא חומד. אז אותו דבר גם בחמדת ממון, לכן הוא לא אמין. שימו לב, לפי אביי והלכה כמו אביי, כל עד אשר עובר על איסור דאורייתא, שלא קשור בכלל לממון, אוכל לבלות וטרפות, ללא כל קשר עם ממון, בכלל לא. או מחלל שבת, או איך קוראים, עושה עבירות אחרות, חס ושלום, בעניין עריות, לאו דווקא ממון, לאו דווקא ממון. הרי האדם הזה, האדם הזה, פסול לעדות, מדאורייתא. ככה הלכה נפסיקה, והרמב״ם בשולחן ערוך, פסול לעדות מדאורייתא. אם הוא חומד ממון, זה עוד נישה, עוד פיסול. נשאלת השאלה, רבותיי, הנה בעל המסעדה הזו, מוכן לבלות וטרפות, אז נגיד שבאמת יש גם כאן עניין של חמדת ממון, כי הוא רצה להכשיל את הרבים. ולכן נראה שבעל המסעדה הזו ייפסל, כי הוא גם עבריין, וגם יש כאן חמדת ממון, אז הוא ייפסל. אבל אני רוצה למשוך אתכם לדיון מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. למה באמת אדם שהוא עושה עבירות צריך להיפסל? מה? הוא עושה עבירה, לא ממון, הוא לא משקר. למה הוא צריך בכלל להיפסל? רק רגע, כן, בבקשה. עבירה גורלת עבירה. מתחיל במשהו קטן, עובר אחרי זה לא. יפה, וכיוון שמישהו שרצה לשאול, כן. אני מקודם, אני מגיע לשאלה של מיועד. כן. אני איתה מקודם לשאלה שלו, שאם הוא עושה את זה רק בשביל לשדרג את חייו, אז הוא מאמר, אז אמרת שהוא... זה לא נחשב בעצם... עדיין לא יתפסל, כי קיומו מובטח גם לב האחר. אבל האם זה לא נחשב עדיין לאוכל ממשחק בקוביה? כן, אבל כיוון שזה אבק גזל, אז ההנאה הזו היא יחסית שולית. הוא לא מתקיים, אין חיותו תלויה בזה. כשהחיות והקיום תלויים בזה, אז הוא נהנה ממש מאוד מאבק גזל, ואז הוא נפסל. ברור? הרמב״ם לא אמר שהוא נפסל על... מה? הרמב״ם לא אמר שהוא נפסל? כן, כי הרמב״ם אומר, אוכל מהקוביה הזו. אז השאלה מה ההגדרה של אוכל מהקוביה. הוא הזכיר לפני שמו של עולם. כן, נכון. כן, בבקשה. תן רק כבוד הרב. כן. בחתונות שלוקחים עדים, האם מקפידים על כל הלכות בחתונות? רגע, בוא, שמעתי. המחוגים דוהרים, ואני רוצה לסגור עניין, תכף, אם נספיק, נעשה. רבותיי. אז השאלה שעומדת בפנינו היא, אדם, שהוא באמת עושה עבירות, לא ממוניות. מה, הוא אמור להיות אדם לא אמין? אומר החינוך, אומר החינוך דבר כזה. מי שלא חס על עצמו, לא יחוס על אחרים. פלא פלאים. מה זה מי שלא חס על עצמו? מה, אדם שאוכל חזיר במחילה, אוכל חלב, אוכל בלבות וטרופות, לא חס על עצמו? בריא לו, טעים לו. זה נקרא שהוא לא חס על עצמו? נגלה לכם סוד. כי הייעוד של כל יהודי וחיי עולם נטע בתוכנו. העולם הזה הוא עולם מעבר, הוא פרוזדור, כך נאמר במסכת אבות. כאן אנחנו מכשירים את עצמנו לחיי אמת ונצח. העולם הזה הוא עולם של הבאי, דמיון, בדיון, מעבר, חולף. יש מי שנהרג במלחמת צוק איתן בן 20, והוא זוכה לחיי עולם הבא. ויש מי שמאריך ימים כאן 120 שנה, והוא יורש גיהנום, ואין לו המשך לחיי העולם הבא. התכלית היא זיכוך הנשמה, התורה האלוהית שבתוכנו, לזכות לחיי העולם הבא. אומר החינוך, מי שעובר עבירות, הוא לא חס על עצמו, הוא רק בין העולם הזה, אין לו עולם הבא. הוא מחריט את נשמתו מחיי העולם הבא. איך יחוס על אחרים? כך אומר החינוך. סברה מעניין, רגע.
סברה מאוד מאוד מעניינת. ולכן רבותיי, אנחנו מבינים למה אולי אדם שבעל עבירה הוא ייפסד. אבל השאלה הנשאלת, ויזו, הרי בימינו שלנו, בעמונותינו המרובים, יש הרבה חילוניות. ולא תמיד הם יודעים בין ימינם ובין שמאלם. כלום אנחנו נפסול אותם לעדות. יפה, יפה, שימו לב. אומר הרמב״ם, וזה גם הלכה שנמצאת בשולחן ערוך, רק בגלל קוצר הזמן נקרא רק מהרמב״ם, אומר הרמב״ם כך, בפרק י"ב מלכות עדות, הלכה א' וב', כל הנפסל בעבירה, אם העידו עליו שני עדים, שעשה עבירה פלונית, אף על פי שלא יתרו בו, אינו לוקה. הרי זה פסול עדות. במה דברים אמורים? כשעבר על דברים שפשט בישראל, שהן עבירה, כגון שנשבע לשקר, או לשב, או גזל, או גנב, או אכל נבלה וכיוצא בו, דברים שהם מפורסמים מאוד. אבל אם ראו עדים, עובר על דבר שקרוב העושה להיות שוגג, צריכים להזהירו ואחר כך ייפסל. כיצד? ראו כושר ביום שבת, או מתיר בשבת. לא כל אדם יודע שקשירה והתרה ביום שבת זה דבר אסור. צריכים להודיעו שחילו שבת, מפני שרוב העם אינם יודעים זה. וכן אם ראו עושה מלאכה בשבת, או ביום טוב, צריכים להודיעו שהיום שהוא שבת, שמה שוכח הוא. כלומר, אומר לנו הרמב״ם, נותן לנו פתח מעניין, פתח מעניין מאוד. אם בני אדם לא יודעים בין ימינם בין שמאלם, אסור, מותר, שום דבר, איך תפסול אותו? רק אחר שתידע אותו. והנה מעשה שהיה כך היה, רבותיי. דרכי ביום שבת שאני הולך עם תלית מביתי לבית כנסת, וחוזר עם תלית מבית הכנסת לביתי. ואני שם בית כנסת ביום שבת, עם פמליה שכולם עטופים בתליתות. מאחוריי נוסע מישהו על אופנוע, קטנוע, והוא נותן גז, ולא יודע מי זה. ואני אמרתי לכל אלה מלווים אותי, אל תסתכלו אחורה, פן יהיה נציב מלח. אנחנו לא יודעים מי מדובר, כי רואים שהוא עושה, נותן גז וכו'. טוב, ואנחנו הולכים בשלווה וכו'. לא פחות, לא יותר. הוא מגיע והוא מסתובב, בדיוק עומד ממולי עם הקטנוע, הוא מוציא את הקסדה, שהיא גם עם מסכה, כן? מוציא. ואז הוא אומר לי, שבת שלום, כבוד הרב, אני רודף אחריך הרבה זמן בשביל להגיד לך שבת שלום. נו, מה אתם אומרים? זה פסול לעדות או לא? הוא מחלל שבת פרסיה. פוסקי ימינו אמרו, באמת אי אפשר לפסול את העדים בימינו. כי אינם יודעים בין ימינם לשמאלם. יש מהם אמרו, לא, חוץ משבת. שבת זה טאבו. אם הוא מחלל שבת פרסיה, לא מקבלים. אבל יש כאלה שאמרו שמקבלים. ולכן, ברור מעל לכל ספק, שכשבאים לידינו מקרים, אנחנו דנים בכובד ראש על כל עניין. וזו תשובה לאחד הרמים ששאל כאן את השאלה, והיא חשובה מאוד. לעדות של כתובה וכאלה דברים. בוודאי שאני לוקח את הכי טוב. יש כאלה חבר'ה שחושבים, אומרים להם, תחזרו בתשובה, גם אנחנו נחזור בתשובה. לא סומך על זה. לכתחילה צריך להיות עדים טובים, שאין שום בעיה בדבר הזה. אבל כשאני יושב על מדין, ואז אני בבעיה, שמע, מישהו יצא נפסד בגלל שאין לי עדויות? בוודאי ובוודאי שאני חוקר ודורש לאור השיעור הזה, מי ראוי שעדותו תקבל ומי לא ראוי שעדותו תקבל. וכבר פתחנו פתח שאכן באמת, ברמה הפרגמטית של העניין, מורה ההוראה בישראל, יש לו כלים מתוך הסוגיה הזו, איך באמת להכשיר עדים שיש צורך להכשירם. הוריתם לדעת, תלמידים יקרים, שתורתנו היא תורת חיים, והיא נותנת מענה ופתרון לכל דור ודור בנסיבותיו שלו. כי שיש בתורה הרבה עקרונות מנחים של עולם לעולם. לא נשאר בלו פתרון, אלא פתרון מעשי, הוגן וצודק. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא. כי אכן באמת נגיע לימים שהתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא ישיבה שופטנו כבר שונה. אז יקרא לנו עיר הצדק, עירייה נאמנה. תודה רבה, תודה גדולה לרב רצון עמוסי על השיעור. כפי שהוא אמר, נתנו פתח להבין רק את הסוגיה המסוימת הספציפית הזאת של פסול העדות בזמן הזה, וגם בכלל איך ניגשים ללמוד תורה, ללמוד גמרא,
איזה עושר, איזה עומק יש בדברים, שאלות, מעשיות, אקטואליות, רלוונטיות, לכאן והיום, שהכל יוצא מתוך הפסוקים, מתוך הגמרא, מתוך המקורות. אני רוצה להודות לצלם, על אגף התקשוב במשרד החינוך, הרב יוסי שוורץ שמלווה אותנו, מטעם אגף מורשת, ותודה לכם, יישר כוח, כל טוב.